אני רוצה להמליץ על דנה טרנסלייטורס, שהיא מקצוענית ברמה. אני רוצה לספר על כמה היא עזרה לי במהלך המלחמה. נעזרתי בה רבות בתמלול, תרגום וכתוביות. הייתי ביחידה מיוחדת שהיינו צריכים רחפן יקר מאוד לצורך פעילות מבצעית, והיינו בקשר עם תורמים מארצות הברית, והבאנו להם סרטון על הרחפן, על היכולות שלו, על הצורך המבצעי שלנו, והכל היינו צריכים לתרגם אותו גם בעברית, גם באנגלית, והיא עזרה לנו מאוד, נתנה לנו סיוע ועזרה לנו בהתכתבויות ובכל התרגומים של המסמכים, מקצוענית. אז קודם כל תודה רבה על המאמץ המלחמתי שהיא עזרה לנו, ובית אני יכול להעיד באופן אישי על רמת מקצועיות ומסירות ברמה גבוהה מאוד. תודה רבה, מודה לך מאוד.